שלום ידידיי, השנה היא שנת שמיטה, וברוך השם משרדנו מנחיל את ערכי השמיטה, לא רק שמיטת האדמה ושמיטת הקרקע, האם לעשות יותר מחירה או לא יותר מחירה, אלא גם הערכים הנוספים הגדולים של השמיטה. ובעניין הזה אני רוצה להכיר לפניכם את פועלה של קרן השמיטה מאריאל, שבאמת מקרבת את הערכים הגדולים של השמיטה לציבור הרחב. ערכי הנתינה, השוויון, היכולת להתחיל את החיים מחדש ללא חוב שמפריע להם. והלוואי ונזכה כולנו ללמוד את הערכים הללו, ערכי השמיטה, ולהנחיל אותם גם לדור הבא, לבני הנוער.